לכל הצופים היקרים. בוודאי כולם מכירים את מילות השיר שבדרך כלל אנחנו שרים בחג חנוכה. כל אחד הוא אור קטן וכולנו אור איתן. כל אחד מאיתנו יש בו את היכולת להאיר, משום שהנשמה היא באה מהאור, ומאחר והנשמה היא מהאור, אז יש לנו את היכולת להאיר היכן שאנחנו נמצאים בעולמנו, ואפילו במקומות רחוקים יותר. זה הכל תלוי בעוצמת האור שלנו ואיך אנחנו מגבירים את עוצמת האור. יש בידינו את היכולת להגביר את עוצמת האור שלנו. כאשר אנחנו מגבירים את עוצמת האור, האור הולך ומתפשט כגלים. וככל שהוא מתפשט כגלים, הוא מאיר גם בני אדם אחרים להאיר את האור שלהם. כך האור יכול להתפשט יותר ויותר. ישנם מקומות שהאור הוא חלש מאוד. האנרגיה שם, אנרגיית האור דלה מאוד. מקומות חשוכים, וזה לא בגלל מצב פיזי מסוים, אלא מקומות שחשוכים משום הרמה הרוחנית באזור הזה היא רדומה. ולכן גם אם ישנם אנשים שיש בהם אור חזק, הם צריכים לשלוח מהאור שלהם לאותם מקומות חשוכים כדי להאיר את האנשים ולהאיר את הנשמות הכלואות בתוך הגוף, על מנת שהן ייזכרו שהן מהאור ויוכלו להאיר את המקומות החלושים הללו. יש בידינו הכוח להשפיע לא רק על הסביבה הקרובה שלנו, אלא גם על פני כל כדור הארץ. להשפיע במובן של להפיץ את האור, להפיץ את הטוב, להפיץ את החמלה, להפיץ אהבה. זוהי ההשפעה העיקרית והחשובה ביותר שאנחנו יכולים להשפיע על מנת לקדם את האור על פני אזורים נרחבים. ניתן לראות זאת בדוגמה, למשל אם באזור מסוים הייתה התפרצות של הר געש למשל, ורבים נפגעו, ושולחים למקום הזה סיוע. זוהי שליחה של אור למקום שהוא רדום, ומה שמעורר את בני האדם לשלוח אהבה למקום שהוא רדום, זה בדרך כלל הטבע. איתני הטבע שהם כביכול בעינינו לא מאוזנים, אבל הם השינויים שמצויים בטבע, כמו רעידת אדמה, צונאמי, הרי געש,
שיטפונות, כל אלה הם באים לאזן בין האור לבין החושך. הם משרתים את הקבוצה שנמצאת בחשיכה רוחנית, ומאירים את הקבוצה שנמצאת בהארה רוחנית על מנת זה לשלוח להם סיוע, אנחנו קוראים לזה סיוע הומניטרי, אבל הסיוע הזה הוא בעצם העלאת האור, הארת האור בתוך הקבוצה שכביכול האור שם הוא רדום, וכך מתחיל להיווצר איזון בין אור לחושך, ולאט לאט ככל נשלח האור לאותם מקומות, מתחיל המקום להתעורר לחיים ולהאיר גם במקומות החשוכים. אילולי קרו פגעי הטבע הללו, אז כביכול לא היינו מודעים ליכולת שלנו להאיר, והיינו נשארים בחלקה הטובה שלנו, מאירים רק את האזור שלנו, אבל לא מודעים ליכולת שלנו לשלוח גלים של אור למרחקים. ובגלים האלו של האור שנשלחים למרחקים, אותם גלים באים לידי ביטוי במעשה חסד, במעשה חמלה, במעשים של אהבה מצד זה לא אנשי אור, אלא מצד אנשים שמודעים לאור שבהם, ומודעים ליכולת שלהם להביא אור. הם אולי לא יבטאו זאת בדרך שבה נאמרים הדברים הללו, אבל הם בהחלט חלק משליחי האור בעולם שלנו. גם במקומות שמוארים ומשם נשלחים שליחי אור למקומות רדומים, גם שם כשנשלחים אנשי אור למקומות הרדומים, האור עולה יותר, מתפשט יותר, העוצמה שלו גדלה, וככל שהעוצמה של האור גדלה, גם במקום האור החמלה והאהבה מתפשטת יותר ויותר, ואנחנו מגלים שהעולם שלנו בעצם מתחיל לנוע לכיוון האור ולא לכיוון החושך. זה נשמע כאילו הפוך ממה שאמרנו קודם, שהאור פונה לכיוון החושך על מנת להאיר, ועכשיו אנחנו אומרים שיש תנועה מהחושך אל האור. ברור, אנחנו תמיד נמצאים ביחסי גומלין. ככל שנביא יותר אור, החושך ילך לכיוון האור ויתפוגג.
ועל מנת לאזן את העולם שלנו, קורים מצבים כאלה שנגרמים באמצעות הטבע בהתגלמותו. כביכול זה אסונות מצד אחד, אבל האסונות מבטאים את האור הרדום, כשבעקבות אותם אסונות מתגלים החמלה, הטוב, האהבה, העזרה ההדדית, ראיית האחר, מה שקודם מה שקודם לא ראינו. מה קורה כשיש מקומות שהם חשוכים, אבל החושך הוא נעשה בידי בני האדם? כאשר החושך נעשה בידי בני האדם, ההתעוררות של האור היא איטית יותר, משום שכביכול יש ניגוד בתוכנו בין חושך לאור. ולכן כאשר בני אדם יוצרים את החושך במקומות מסוימים, ההתעוררות של האור ממקום אחר היא התעוררות איטית יותר, והשינויים מגיעים מאוחר יותר, והחסד והחמלה והטוב והאהבה מגיעים מאוחר יותר. מדוע הם מגיעים מאוחר יותר? הם מגיעים מאוחר יותר משום שכאשר זה קיים בממדים, החושך קיים בממדים גבוהים, אז הוא נראה יותר, ועל כן האור מתחיל להרגיש מאוים, אף על פי שאור לא יכול להרגיש מאוים, לא צריך להיות מאוים. אז מתחילים להיות, מתחיל האור לקום ולצאת נגד החושך. אנחנו רואים זאת במקרים של דיכוי של עמים, למשל בידי רודנים, כשכל האור מסביב קיים, אך לא שולח גלים של אור לאותו מקום שבו מתרחש הדיכוי, משום שתמיד הדיכוי מתחיל בחשיכה קטנה, אבל ברגע שהחושך גדול יותר, אז האור מתחיל להבין שיש פה מקום להתערבות ולשינוי. כדי להשיג אור גם במקום רדום, החושך צריך להיות כבד, וחושך כבד, לצערנו, זה חושך במושגים שלנו שגובה מחיר של חייהם של בני אדם. נכון הדבר במקומות שפגעו בהם איתני הטבע, שבעקבות פגיעות אלו חיי בני אדם
נפגעו, ונכון הדבר כאשר אותם אסונות קורים לבני האדם על ידי בני אדם אחרים. ואז מתחיל האור להתפשט לכיוון המקום החשוך. כאשר מגיע לשם האור, מתחיל להיווצר שינוי. ותמיד במקום השינוי, לפחות לרוב, כאשר החושך היה בידי בני האדם, תמיד יהיו מוטיבים שיזכירו לבני האדם את קיומו של החושך באזור הזה ואת היכולת שלנו לגבור על החושך הזה ולסלקו מאיתנו. לזכור שכל אחד הוא אור קטן וכולנו אור איתן. נכון שעל מנת להאיר חלקים נרחבים, אנחנו צריכים לראות את החושך כדי להבין שאנחנו האור ולשלוח לשם אור. לפעמים אנחנו חושבים שאם אנחנו באור, אז הכל הוא אור אחד גדול. ולא כך הוא הדבר. אנחנו אומנם התייחסנו לקבוצות שלמות, אבל גם אפשר להתייחס לקבוצות קטנות או לאנשים בודדים. כאשר אנחנו אור, ואנחנו יודעים שיש בקרבתנו אנשים שהאור אדום אצלם, אנחנו צריכים להתמלא יותר באהבה, יותר בחמלה, יותר בהבנה ואהדה, על מנת שנוכל להאיר להם את הדרך, להאיר להם את הזיכרון שיש בתוכם אור. וכל אדם כזה שנעשה זאת בעבורו, הוא יהפוך לאור רב עוצמה, כי הוא יזכור שהוא היה בחושך. הוא יזכור שעל מנת להביא אור, הוא צריך להמשיך להיות אור, ולהביא עוד ועוד אור. זו שרשרת. זו שרשרת של אור. אנחנו יכולים להתייחס גם הפוך לשרשרת של חושך. אבל שרשרת של חושך תחסם בשלב מסוים. היא לא יכולה להימשך לנצח. לעומת זאת, שרשרת של אור יכולה להימשך לנצח משום שהיא קשורה גם לנצח. היא לא קשורה רק אל פני האדמה שלנו. היא קשורה בנצח, בעולמו של הבורא, בעולמות הרבים של הבורא, ובעולם העליון. ושם קשור האור. ולכן האור הוא בלתי נדלה. וככל שנבין שהאור הוא בלתי נדלה, אנחנו נוכל להביא אור יותר ויותר. אנחנו יכולים להתחיל בקטן. הקטן הזה הוא אולי נראה בעינינו קטן,
אבל כל אחד שאנחנו נאפשר להדליק אצלו את הניצוץ, הוא יאיר עוד רבים אחרים. זו תהיה כמו התפשטות של אש בשדה קוצים, שמחלה את הקוצים, אבל במקומם אחר כך האדמה יכולה להצמיח את הצמחים ועצים מלאי אור ולא יבשים. ותלוי הדבר בנו, וככל שאנחנו אלה שנביא את האור, איתני הטבע, כביכול הפכפכים שאיננו מבינים שהם לא אלא באים לאזן, יפסיקו להיות הרסניים כדי להאיר את האור. כבר לא יהיה צורך בכך. וגם במקומות שיש בהם דיכוי, ייפסק הדיכוי. יפסיק להיות דיכוי בכלל בעולם של עם בידי אחד, או של אחד בידי האחר, ולא משנה היכן. אחווה ושלום יכולים לשכון בינינו מבלי שנחפש במקום אחר. הדבר תלוי בנו. ככל שאנחנו נשכין שלום בינינו, אנחנו נחזה בהתגשמות של גאולה. כי השלום והאהבה מתחילים בתוכנו. וזוהי הגאולה מהחושך שאנחנו מפיצים. גאולה מהחיים הלא מוארים והבאת האור בכל. אנחנו מאחלים לכולנו שכל אחד יביא גאולה פרטית בעבורו ובעבור הסביבה, או בעבור אזורים נרחבים, וכך אנחנו נכיר בקיומו של האור בכל מקום ובכל מצב בחיינו. תודה רבה ולהתראות.